אמר צבי זעירה, יליד צ'כוסלובקיה למשפחה בת 10 נפשות. בשנת 1944 הועברה משפחתו למחנה אושוויץ. בסלקציה ראה בפעם האחרונה את אמו, שתי אחיותיו ושני אחיו הקטנים. שני אחיו הבוגרים נספו במחנה מטהאוזן. יחד עם אבי ואחיו צעד בצעדת המוות. עם השחרור חזר לעיר הולדתו ומשם לפראג לבית יתומים. בינואר 1949 עלה ארצה, נישא ליהודית ונולדו להם שלושה ילדים, שמונה נכדים ונכדות. ביתו דבי סער, סופרת ומשוררת, זכתה להיות בין 12 מקבלי פרס ישראל לשירה על שם לוי אשכול.